בשנה החולפת נחשפנו שוב לאין ספור מקרים של אלימות כלפי נשים, נערות וילדות. מדובר בתופעה חברתית רחבת ממדים הכוללת אלימות מינית, פיזית, כלכלית ורגשית. 25 בנובמבר הוא היום הבינלאומי למאבק באלימות נגד נשים. צעדה תצא בשעה 6:30 מכיכר רבין לרחבת הסינמטק בתל אביב, שם תתקיים עצרת שתכלול הופעה של לאה שבת. בתום העצרת יוקרן בסינמטק בהקרנת טרום בכורה הסרט פרינסס במעמד הבמאית טלי שלום עזר והשחקניות קרן מור ושירה הס. גם מחאה וגם הנאה שווה להגיע.